ביום חמישי הקרוב תדון הוועדה המחוזית בערעור על בניית שכונה חדשה על רכס לבן. ירושלים, עיר הבירה של ישראל, נמצאת במצוקת דיור חריפה, ובמשך שנים לא נבנתה שכונה חדשה בעיר. רחבות מזרחה לא באה בחשבון בגלל היבטים פוליטיים. בעבר בוטלה תוכנית ספדיה שהייתה אמורה להרחיב את גבולות העיר מערבה ולבנות שכונות על הר אחרת ואזור הסטף. רכס לבן הוא היום ריאה ירוקה עבור העיר. במקום עובר פארק ירושלים, זורמים בו מעיינות רבים. הרכס הוא בית גידול לבעלי חיים רבים כמו שואלים, תנים, דורבנים, נמיות, אפילו גיריות וגם עופות רבים. פגיעה ברכס לבן תייבש את המעיינות, יפגע בבעלי החיים ובאיכות החיים של תושבי העיר, שזקוקים לפיסת טבע בגבולות העיר. כדי לפתור את מצוקת הדיור, יצטרכו העירייה והמדינה לקדם התחדשות עירונית ופרויקטים של פינוי-בינוי. אולי בעקבות תוכנית המאה יתאפשר סוף סוף לבנות שכונות חדשות גם באזור עליהם תחול ריבונות.